שלום לכל המבודדים, אומר לכם מהו הנושא שנרצה לעסוק בו במחצית השעה הקרובה. כשחשבתי במה נעסוק, אמרתי, מה טבעי יותר מאשר אותו ציווי ערב היציאה ממצרים, כאשר הקדוש ברוך הוא מצווה, ואתם לא תצאו מפתח ביתכם עד בוקר. כמה זה מתאים לנו שאנחנו לא יוצאים לעד בוקר, לא עד ערב, אלא שרויים איש איש בביתנו. ואנחנו ננסה להבין את המשמעות של הצו הזה. אז בואו וראו. הנה ערב היציאה ממצרים, בא הקדוש ברוך הוא ומצווה על הקרבת קורבן פסח. ויקרא על משה, הוא קורא עליהם, משחו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. בפסח מצרים ישנו ציווי שלא קיים בפסח דורות, והוא לקחתם אגודת איזוב וטבלתם בדם אשר בסף, הגיעותם אל המשקוף ושתי המזוזות מן הדם אשר בסף, והנה בא הציווי, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. והשאלה היא למה? מה המשמעות? מי שרוצה לצאת רגע לעשות ג'וגינג מסביב. למה? אז האמת היא, הרבה פעמים אולי בתודעתנו, אנחנו מאוד מאוד רגילים לפירושו של רש"י, שתכף נראה אותו, והאמת היא שרש"י מחבר את זה מיד לפסוק הבא, למרות שזה לא חייב להיות מחובר באופן טבעי. ועבר השם לנגוף את מצרים, וראה את האדם על המשקוף, השתי המזוזות, ופסח השם על הפתח, ולא ייתן למשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. למרות שזה יכול להיקרא כאן כדבר חדש, יש פה וו. ועבר השם, אבל רש"י בא כמו שאנחנו רגילים ואומר שאתם לא תצאו קשור לזה שיש מגיפה בחוץ. מגיד שמאחר שניתנה רשות למשחית לחבל, אינו מבחין בין צדיק לרשע, ולילה רשות למחבלים הוא, שנאמר בוא תרמוס כל חייתו יער. אם כן, יוצא שרש"י לומד שזה מפני הסכנה, זאת אומרת ומפני המגפה מתחוללת בחוץ, ועבר השם לנגוף. הרבה דנים אם השם הוא הנוגף, אז מה זה? ניתנה רשות למשחית? אבל לא ניכנס לקטנות הללו. רק לומר שהנה, אם תרצו זה ממש תיאור שלנו. אסור לצאת החוצה. בחוץ מסוכן, בחוץ יש מגפה. כשיש מגפה, לא יוצאים החוצה. זה מה שכתוב פה. ויותר מזה כתוב, המגיפה הזאת איננה מבחינה בין צדיק לבין רשע. חשבתי לעצמי, אני מוכרח לומר, מה המשמעות של הדבר הזה? למה דווקא עכשיו? בסדר, זו מכת בכורות, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, יש פה משחית. אני רוצה להציע בפניכם רעיון. ואומר לכם מה, ואולי שוב הוא מתקשר לימים הללו. ורציתי לומר אולי כך, בני ישראל עומדים לצאת ממצרים, הם עומדים לצאת לגאולה. מהי התחושה ערב הגאולה? התחושה ערב הגאולה היא שזהו יותר לא יהיה רע בעולם. אין רע בעולם, הכל יהיה טוב, הכל בסדר, הנה, מתחילה הגאולה, יש התחלת דגאולה. נו, אז מה כשיש התחלת דגאולה? אין בעיות, מקימים ממשלות בקלות, הכל בסדר, שום דבר, אין שום בעיה. בא הקדוש ברוך הוא אומר, אתם רוצים ללמוד שיעור ערב היציאה לגאולה? אתם יודעים מה השיעור? יש רע בעולם. וכשיש רע בעולם הוא אפילו לא יודע להבחין בין צדיק לרשע. וממילא צריך להיזהר. אז אולי זהו לימוד ראשון. ואגב, תראו רבים שואלים על רש"י. לילה זה זמן של משחית, אז מה כל לילה? למה דווקא לילה הזה? הר"ן בדרשותיו מרחיב את היסוד הזה, והוא אומר אולי עוד שני יסודות נוספים שחשובים לנו. היסוד האחד אומר, אתם יודעים למה קורה ככה? למה קורה? הקדוש ברוך הוא מסתובב. אז למה פתאום לא מבחינים בין טוב לבין רע? התשובה, הוא אומר, כיוון שהשם לא ישנה תמיד טבע המציאות. ימשיכהו להווייתו וטבעו, כי אם לצורך גדול. מה לעשות? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם חוקי טבע.
הוא לא משנה את חוקי הטבע כל יומיים. אנחנו יודעים, ככה הטבע עובד. לפעמים יש פתאום נזקים, אבל מה לעשות? זה חלק מן הטבע. אז תגיד, מה הבעיה? שהקדוש ברוך הוא יעשה בו שינוי? יש פה איזה קורונה? שיעשה פה איזה פטנט? לא. הקדוש ברוך הוא איננו מתערב. הוא רוצה להשאיר לנו להיאבק ברע, לבנות את הטוב, לייצר את התסמין או את הרפואה שנלחמת בנגיף. דבר שני אומר, כי לדברים כולם סיבות כוללות, לא חלקיות, ואין הדברים מגיעים לאישים השם יתברך בזולת אמצעי, שאילו היה כן, לא היה נספה צדיק עם רשע בשום צד. זאת אומרת, לו כל החשבונות שבעולם היו חשבונות פרטיים, אז באמת מי שצדיק, מה פתאום שיענש? הוא צדיק. אבל אומר הרן, זה לא כך הוא הדבר, אלא יש גם חשבונות גלובליים, שאנחנו לא יודעים אותם. אז לפעמים האדם הקטן יכול להיספות, ולא ניתנה הרשות למשחית, אינו מבחין בין צדיק לרשע. כך הוא הדבר. כן, זהו הכיוון הראשון, שעניינו של ההסגר הזה, הוא סכנת המגיפה שבחוץ. אברבנאל לוקח אותנו לכיוון אחר. כיוון ראשון, אני מוכרח לומר שאני קצת קשה לי להזדהות איתו. ואולי נתחיל בכיוון השני. הכיוון השני הוא אומר, אתה יודע למה? אל תצאו מפתח מצרים. זה מזכיר לי קצת בליל יום העצמאות. כולם רצים לראות את הזיקוקים. זה מרהיב, יש פה פירוטכניקה, יש פה כל מיני דברים. לא, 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 לא. אתם עכשיו תעסקו בדברים אחרים. כדי שאותו הלילה יתעסקו כולו במצוות הפסח, ולא יפנו לדבר אחר. אל תעזוב. אין, אני זוכר, אני למדתי בשיבה התיכונית שהיו עושים סעודה בערב וזה, פתאום היה זיקוקים, כולם היו בורים החוצה. אז מה? לא. התפקיד שלכם עכשיו הוא לעסוק במה? במצוות החג. אבל אז הוא מוסיף דבר אחר. והוא אומר, לא יצאו מן הבתים, מפני המצריים, כדי שלא יראו אותם בעת כלכלתם, ומות בחוריהם, ויחרחרו ריבם, אתם עמיתם את עמנו. זאת אומרת, לכאורה, ופה אני קצת פחות מזדהה, דברי אברבנאל, זה מין שיטור כזה. זאת אומרת, אם אתם תצאו עכשיו, זה יגרום בעיות. המשטרה לא נותנת עכשיו צו לצאת החוצה. אתם תצאו החוצה, מה, תראו את המצרים, ותזעקו, יש, כן, מוות למצרים, ואז יתחילו מכות, זה לא טוב. אז אל תצאו החוצה כדי לראות את מפלת מצרים. אבל מה כן? אם אמנם האברבנאל לקח את זה קצת למגבלת שיטור, השפת אמת לוקח את זה למקום יותר עמוק. והמקום הוא, ואת זה הוא אומר, כאשר הוא מדבר על העובדה, שאנחנו בליל הסדר פותחים את הדלת, ואומרים שפוך חמתך. אז הוא אומר, אתה יודע למה? אומר הסדר, זה התיקון למה שהיה באותו הלילה. ואתם לא תצאו מפתח ביתכם עד בוקר. אומר השפת אמת, אבל לעתיד לבוא, יהיה הגאולה בהתגלות. לעתיד לבוא תוכלו לעמוד להסתכל, לא למחוא כפיים, אנחנו מנפול אויבך תשמח, אבל תוכלו לעמוד ולהסתכל. בהתחלה קצת ענווה, תהיו בצד, זה לא אתם. אל תעמדו בתרועות ניצחון ותראו במפלת האויב. השפת אמת אומר יותר מזה. השפת אמת אומר כשהוא מדבר על המשמעות של לחם עוני, למה בעצם המצה קרויה לחם עוני? ובזה נחלקו המפרשים, הוא אומר. רש"י והרמב"ן אומרים שזה זכר לעוני שהיה לנו במצרים. כן, או זכר לעוני, או כי המצה היא דקה כזאת, היא נראית כמו עני כזה, שחיפון. כן, או שבני ישראל אכלו מצות במצרים. כן? אז ממילא זו הסיבה. כן? לעומת זאת, בא המהר"ל מפראג בספרו גבורות השם ואומר,
לא מצאנו בשום מקום בחזל שבני ישראל אכלו מצות במצרים. ביציאת מצרים מצאנו, אבל לא במצרים. איפה מצאנו שבמצרים הם אכלו מצות? יתירה מזאת. אבל לא מה כתוב, כמו שאנחנו אומרים בהגדה של פסח, מצה זו על שומה, שלא הספיק בציקם של אבותינו להחמיץ, כי בחיפזון יצאתם מארץ מצרים. משמע שהמצה היא חזון של גאולה, היא סמל לגאולה ולא לזה. לכן אומר המהר"ל, שזה גם, השפת אמת בא ואומר, נאמר קודם את השפת אמת. השפת אמת אומר, הוא תופס גם את דברי רש"י והרמב"ן, וגם את דבריו של המהר"ל. המהר"ל אומר, כן, זה זכר לגאולה. אז מה תגידו, לחם עוני? אומר, בוודאי. העוני זה הסימן לגאולה. מה זאת אומרת? מצה עשירה, היא מצה שכאילו אותה אומר, לא, אני לא אוכל אותה לבד, שלא טעים לי לבד. אני צריך להשיף דבש, אני צריך להשיף סוכר, אני צריך להשיף דברים. זה לא דבר עצמאי. מצה, אין לה כלום. רק אותה. רק את עצמה. זה הגאולה. ולכן אומר המהר"ל, המצה היא זכר לגאולה. כיוון שהיא מסמלת את העצמאות, כמו שהאני אין לו שום דבר. לעומת מי שיש לו עוד הרבה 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 דברים, הוא זקוק להרבה דברים. לכן זה זכר לגאולה. אגב, שמעתי פעם מהרב מידן הסבר יפה, אני אומר אותו בלשוני. הוא אמר, איך זה שהמצה היא גם זכר לעבדות וגם לגאולה? כלומר, זה מלמד אותנו מה זה גאולה. ולמה? תארו לעצמכם, שני יהודים במצרים עובדים בפרך, ואז ב-12 יש הפסקת צהריים. ואז בהפסקת הצהריים אומר ראובן לשמעון, שמעון, מה אוכלים היום? הוא אומר, אתה לא יודע כמו אתמול, מצה. הוא אומר, עוד פעם מצה, די, כמה אפשר לאכול מצה. אומר לו ראובן, שמעון, קצת אמונה, עוד מעט יגיע יום גאולה. אתה יודע מה נאכל ביום גאולה? כסעודת שלמה בעת שעתו, ככה נאכל. בא יום הגאולה, והם הולכים והם עוצרים, ופתאום אוכלים ארוחת צהריים, ומה אוכלים? מצה, עוד פעם מצה. מכאן נאמר אנחנו למדים שגאולה זה לא שינוי התפריט בארוחת צהריים. בהי בייר לא נהיה לנו יותר טוב, התחילה מלחמה, נהיינו עצמאיים. זאת גאולה. אבל השפת אמת אומר אחרת. כדי שתגיע נכון לגאולה, אתה צריך לעבור קודם את השעבוד. כדי שלא תהיה גאוותן. אם נגיע ישירות לגאולה, לא נוכל לעבוד את השם, כי אנחנו חיילים גדולים, אנחנו ניצחנו את הקרב, אנחנו עשינו את הכל. לכן אתה בא קודם כזה עבד כזה, כדי שאחר כך תרגיש ענווה, ולכן אומר השפת אמת, ונראה שכל הרעות שבעולם הם לכוונה זו להכניע אדם. אני חושב שאין משפט יותר מתאים להיום. כמה חשבנו שאנחנו גיבורים, שאנחנו חכמים, שיש מדע ויש חוכמה ויש רפואה, ובאיזה נגיף קטן ומראה לנו מי אתה, יתוש קדמך במעשה מראשית. בוא נתקדם הלאה. ונרצה לראות אולי עוד שני שלבים נוספים במשמעות של השהייה בחדר האטום. המשך חוכמה, הגאון רמיר שמחה, הכהן מדווינסק, שני קטעים מעניינים יש לו, כאשר הוא מתייחס לציווי הזה של ואתם לא תצאו מפתח ביתו עד בוקר. דבר אחד, הוא מאפיין את פסח. כולנו יודעים, אם תשאל לפעמים, למרות שדנים היום במצב שבו אנחנו נמצאים, זה אכן המוטיב, אבל הרבה פעמים פסח מזוהה עם חומרות, עם סייגים, אתה שם עוד סייג ועוד סייג. והנה הוא אומר, הדבר הזה לא התחיל, לא דבר מודרני, זה דבר שהתחיל מזמן. הנה אנחנו רואים, המתבונן יראה, כי במצרים נשתכח מהם גופי תורה. אתה יודע, יש לפעמים כאלו, שיש דברים שהם מקפידים, וואי, וואי, אתה לא יודע מה, זה אצלם יהרג ואל יעבור, ומדובר בדבר
שהוא מדי רבנן דה רבנן. אתם יודעים, מספרים שהיה פעם בחור ישיבה אחד, שבמקרר, היה בפנימיה מקרר, שאפשר לשים דברים פרטיים, ושם הוא שם את החלב שלו. הוא בא למחרת, הוא רואה ששתו את החלב. אז הוא כועס מאוד, איך מישהו לקח בלי לשאול אותו. אז למחרת, הוא כתב על החלב, בחלב זה יש ספק חלב עקום. איש לא נגע. אתם יודעים, לא תגזול, זה לא כזה איסור חמור. לעומת זאת, מה, אין ספק אבקת חלב עקום, זה בוודאי דבר מאוד מאוד חמור. אז הנה יש סייגים, אז אומר המשך מה נכון. במצרים באיזשהו מקום התהפכו הפרופורציות הנכונות. גופי תורה הם לא, איך כתוב בחז"ל? הללו עובדי עבודה זרה. והללו עובדי עבודה זרה. אז הם לא הקפידו בדברים הבסיסיים ביותר. אמנם, הסייגים והגדרים שמרו ביתרון גדול. לעומת זאת, אתה מודה שיש דברים, הם לא דאורייתא, לא דרבנן, בזה הם הקפידו. לא שינו את שמם, שחס וחלילה לא יקרו להם, יקרו להם מישהו ג'ורג' או יקרו לו איזה שם אחר, זה הם אמרו חס וחלילה, זה בוודאי אני לא עושה. לא שינו את לשונם וכו'. אין? ולכן הוא אומר, אגב הוא משווה את זה תקופות אחרות, אבל אנחנו עניינינו עכשיו באפיון של גלות מצרים ויציאת מצרים. אומר המשך חוכמה, ולכן באמת התורה, כאשר מדובר על פסח, היא מרבה בסייגים. אין? יש כל, בל יראה ובל ימצא. איפה יש לנו איסור כזה שאנחנו רוצים בל יראה ובל ימצא? כל האיסורים אסור לאכול, אסור ליהנות, אבל אסור שזה יהיה ברשותי. אין לי שום בעיה להחזיק בשר טרף, ארגז, מחסן שלם של ארגז טרף, אין לי בעיה. אין? אבל מה, פה פתאום אתה רואה כל מיני, ולכן גם הגזירה הזאת, לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, שכל אדם יהיה נגדר ומקושר לעומתו בסייגים וגדרים. זאת אומרת שיהיה לך מה סייגים וגדרים, שכל זמן שלא יהיה אור האלוקים מופיע עליו גלויות לעיני כל, הסכנה גדולה, שלא יתערבו בין האומות, ויובדו קיומם. זאת אומרת, ברגע שאנחנו יוצאים למסע הארוך של ההיסטוריה, אומר לך, אדוני, תעמוד בבית. תדע לך, הבית הוא חשוב, שים פה סייג, תיזהר ממה שקוראים, אתה תצא לכל מיני מקומות, תדע לך. פעם שמעתי רעיון מאוד יפה מהרב אלישע אבינר, הוא אמר, הוא עשה שיחה חינוכית ארוכה, הוא בא, הוא דיבר איך מתמודדים, עם תרבות המערב, ואז כאשר הוא סיים, אז הוא אמר, תראו, אם אנחנו רוצים לדעת, אך להתמודד עם תרבות המערב, בואו ונלך לתקופה אחרת, שבה אכן הייתה התמודדות עם רוח חיצונית. ומהי הרוח חיצונית? הרוח היוונית. איך נדע איך התמודדו? פשוט נלך לאותו דור של חכמי החשמונאים, ונראה מה הם אמרו. איך נדע? נלך לפרקי אבות. ושם נראה מי הם חכמי אותו הדור. אין וחכמי אותו הדור, הם יוסי בן יועזר איש צרידה, ויוסי בן יוחנן איש ירושלים. והמעניין הוא מה שניהם אומרים. יהי ביתך בית ועד לחכמים. יהי ביתך פתוח לרווחה. הבית. החוסן, אין, של לפני היציאה הוא החוסן של הבית. כן, אל תצאו מבטח הבית. אגב, מתחבר עם מה שראינו קודם, אולי עם מה שאמר אברבנאל. תעסקו בפסח, תעסקו במצה. כך יוצאים לדרך. אתם רוצים לדרך? תיקחו את הבית ותמלאו אותו. לכן, למשל, רפינחוס מנחם אלתר, כן, עלו האדמור מגור בעל הפני מנחם. אין, אגב, הוא קבור, מעניין, אין, על יד אביו, אין, הוא קבוי, קבור באמרי אמת, בנו של השפת אמת, על יד שוק מחנה יהודה, אין, בישיבת שפת אמת, שם הוא קבור,
אבא שלו נפטר בזמן מלחמת השחרור, אי אפשר היה לקבור בהר הזיתים, ולכן קיבל אישור לקבור אותו בישיבה, ולימים גם בנו הצעיר, פנחס מנחם, ביקש, עכשיו הוא נקבר, אומר פנחס מנחם, תראו לכם, המכות עניינם ליצור חיץ בין תרבות מצרים לתרבות עם ישראל. ולכן הוא אומר, בכל מכה נתרבה הבדל. אתה רואה את הפער שבין עם ישראל לבין מצרים. בכל מכה הייתה הבדלה והפרשה מיוחדת. במכת דם, גוי שותה דם, ישראל מים מכלי אחר. בערוב שמתי פדות, בדבר ויפלא השם. שם פלאות, בחושר, חומני ישראל היה אור. עד שמגיעים למכת בכורות. וזה השיא. במכת בכורות גדל ההבדל ופסחתי עליכם. זה משהו אחר. יש לכם תפקיד אחר. אשר פסח על בתי בני ישראל, לא תצאו איש מפתח ביתו למור, מסיים הפני מנחם הקדושה בבית. אז הנה, היציאה לדרך היא בקדושת הבית. זה לא רק בגלל שבחוץ מסוכן. אין, זה לא רק בגלל שזה גדר, בגלל שהבית יש בו קדושה. בכיוון הזה, או כהשלמה לזה, מוסיף, אין, בעל המשך חוכמה על העובדה הזאת, והוא אומר כך. הוא מדבר, אין, כאשר התורה מצווה, וספרתם לכם ממחורת השבת, על מצוות ספירת העומר. וכידוע, מחלוקת גדולה הייתה בין הצדוקים לבין הפרושים, הם ממתי סופרים את העומר. הצדוקים סברו שמחורת השבת, הכוונה היא סונדי, מיום ראשון, תמיד באותו יום יצא חג השבועות. לעומת זאת, חכמינו, הפרושים, הם לימדונו שלא כך הוא הדבר, אלא שבת זה יום טוב ראשון של פסח. ולכן הספירה איננה תמיד באותו יום שבועי, אלא ממחורת פסח ראשון. ועל כך הגמרא מביאה הוכחות, והרמב"ם מביא הוכחות, אבל ברשותכם, אני רוצה להידרש, ובעצם המשך חוכמה רוצה להידרש, לא לשאלה הזאת. לא מאיפה אני יודע שהתורה התכוונה שזה יום טוב. בסדר, אני אורתודוקסי ואני מקבל את מה שהגמרא אומרת שהכוונה היא ביום טוב ראשון. בסדר. השאלה היא למה? למה התורה מכנה את יום טוב ראשון של פסח שבת? מה הקשר בין פסח לשבת? בונה על זה המשך חוכמה עם קונסטרוקציה מאוד יפה. והוא אומר כך, דע, הוא אומר, שבדת האלוקי יש מצוות המקשרים ישראל לאביהם שבשמיים. אנחנו נקרא להם מצוות שבין אדם למקום. ויש מצוות המקשרים ישראל זה לזה, שהם לא מצוות בין אדם למקום. אנחנו כולנו מתחברים, אבל לא ככה, אלא ככה. כגון ציצית ותפילין ומזוזה, ישראל, השם יתברך. גמילות חסדים ותרומות ומעשרות, זה כבר לא, זה מקשרים, זה לזה. אין? טוב, עכשיו הלאה. זה כולנו יודעים, זה לא חידוש גדול. מוסיף עכשיו המשך חוכמה ואומר, זה בדיוק ההבדל שבין שבת לבין יום טוב. למה? קודם כל תראו, בשבת יש לנו מגל על יצא איש ממקומו ביום השבת. אל יצא איש ממקומו. שבת זה לא בשביל לצאת. שבת זה, אגב, אותו ביטוי שמופיע בפסח. לא לצאת, לשבת בבית. החיבור של שבת איננו בינך לבינו, ובינך לבינו. בינך לבין ריבונו של עולם. שמעתי פעם הסבר יפה, שזו אולי הסיבה, שהמלאכה היחידה שכתובה במפורש בתורה בשבת, היא הבערה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם. למה דווקא הבערה? אמר מי שמע, כי זה מלמד על מהות השבת. אם מהות השבת הייתה יום סוציאלי, אז מה היינו שמים באמצע? כשאני רוצה את החבר'ה, הייתי שם על האש. האש מחממת, האש מהירה, האש מבשלת. אומרים, לא תבערו, זאת לא המטרה. המטרה היא להיפגש עם ריבונו של עולם. זה בשונה מיום טוב,
שבו בני ישראל נפגשים זה עם זה. איך אתה רואה? יש שני הבדלים מובהקים בין שבת לבין יום טוב. הוצאה והבערה. אחד כבר אתה רואה. אנחנו לא כל כך רגילים, כי יש לנו בדרך כלל עירוב, אבל תשאלו את מי שגר בחוץ לארץ. שבת, משפחה עם ילדים, עם עגלה, איך תלך? לא יכולים ללכת. יושבים בבית, כל אחד יושב בביתו, בבית האטום. אין? יום טוב, זה משהו אחר, יום טוב, הולכים אחד לשני. אותו הדבר, הבערה, אתה בא אליי עכשיו, ואני, או, לא הודעת לי, אז אני, מה אני אעשה? אני רוצה להוסיף תפוחי אדמה, לצ'ון, בסדר גמור. ביום טוב מותר, שבת אסור. שבת עניינה חיבור למעלה, יום טוב עניינו חיבור למטה. יפה. אז הנה למדנו שיש הבדל בין מהותה, אגב, כך אולי זה ההסבר, מדוע באמת מסכת שבת פותחת באיסור הוצאה מרשות לרשות. למה? כי זאת תעודת הזהות של השבת. זה שונה מיום טוב, בזה שאסור לטלטל. זה מגדיר את השבת. השבת היא לא לצאת. אל יצא איש ממקומו ביום השבת, כמו אל יצא איש מפתח ביתו עד בוקר. וממילא ממשיך המשך חוכמה ואומר, עכשיו אתה תבין, פסח היה על שפסח המקום לישראל, לא, אז עדיין לא הייתה האומה נקשרת. לא עמדנו באיזשהו מקום כינוס ככה מגונסים, מגובשים, אלא אל יצא איש מפתח ביתו עד בוקר. כל אחד אצלו. אלא מה? היה איזשהו אידיאולוגיה שחיברה אותנו. אני הקרבתי קורבן פסח, ואתה הקרבת קורבן פסח, והוא, אבל כל אחד בביתו שלו. עד ממחרת השבת השביעית, איפה נמצאים בחג השבועות? כולם עומדים כאיש אחד בלב אחד למרגלות הר סיני. שם זה כבר יום טוב. וממילא אומר המשך חוכמה, לכן התורה אומרת, וסברתם לכם ממחרת השבת. במילים אחרות. פסח הוא הזמן שבו בונים את הבית, שבו נמצאים מתכנסים פנימה. כך מתחיל המסע שמגיע בסופו של דבר לחג השבועות, שם אתה יוצר עם. שם כולם עומדים כאיש אחד בלב אחד. זהו המסע. אבל הוא מתחיל בבית. הוא מתחיל באל תצאו מפתח ביתו עד בוקר. בקדושה שכל אחד מאיתנו מצווה ליצוק לתוך הבית. אני חושב שאחת מן התחושות המדהימות שאנחנו מרגישים בימים אלו, שיש כבר כל כך הרבה זמן לא הכרנו את המשפחה שלנו. לא היינו כל כך הרבה זמן ביחד. היינו עסוקים, זה ללכת לפה, וזה ללכת לפה, וזה ללכת לשם, כל אחד עיסוקיו החשובים. אבל הבית, המשפחה, ואל תצאו מפתח ביתו, נותן לנו אולי שוב איזו הזדמנות חדשה, לבנות את עולם הערכים מחדש, להבין מה עומד בתשתית, במה מתחילים. לא מתחילים בהר סיני. מתחילים באל תצאו מפתח ביתו עד בוקר. ואולי זו הזדמנות בין כל מיני חשבונות, אין, של ענווה כמו שראינו קודם, אין, של פרופורציות, של לדעת שחתונה לא צריך להיות 5,000 איש וכל מיני דברים אחרים, אבל זה אולי נדע ביום שאחרי. היא רצון באמת שאין הנגף הזה, אין, ש... אין, פוקד אותנו בימים הללו, נזכה במהירה שיעבור, ואולי, אולי, אולי כבר בליל הסדר, לא נזקק בכל מיני שאלות הלכתיות, מה עושים עם הסכנים, שנזכה באמת בעזרת השם, כי מי צאתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות, וכשם שיצאנו מהבתים האטומים שם, כך נצא מהבתים האטומים עכשיו במהרה, בימינו אמן, חג שמח.